האויב בכל החזיתות. מטוסי החיל הפכו את המתלה למלכודת אש, שחסמה את דרך הנסיגה של השריון המצרי המובס. ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. רות שריף קיבלנו, כל הכבוד. חדל, כל הכוחות חדל. תחנות תלמיד, כאן מתלמיד כל הכוחות חדל, תבוא. תחנות תלמיד. אתה מנחם ציון ובונה ירושלים. חטיבת הצנחנים של מוטה גור ציינה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר. יורד במשקל, יש לי אהוב בסיירת חרוב. ביום רביעי חמישי הוא עסוק, אינני יודעת במה בדיוק, אבל כנראה שהיה בפשיטה, לפי האבק והבוץ במיטה, יש לי אהוב בסיירת חרוב. וכשהוא נשבע אחכה לך, מרדף יש ליד ים המלח, וככה יוצאת נשמתי אחריו, ליבי במזרח כשהוא במערב, יש לי אהוב בסיירת חרוב. Brothers who they fear would abandon them to secure a settlement with Israel. It was these Palestinians, after the Arab rout in the Six-Day War, these Fedayeen who picked up the fallen Arab banner. They vowed vengeance. While the armies of Egypt, Syria, Jordan reeled from their humiliation by the Israelis, the Palestinians began to train again, became the vanguard of a slowly reawakened Arab pride, folk heroes in the Arab world. The battle for Amman raged a full 10 days. Slowly, the firepower of Hussein's forces, the artillery and tanks, took their toll. Street by street, house by house, the Jordanians hunted down the Palestinians, forced them out of the city back into the hills. Thousands had been killed by the time a victorious Hussein signed a ceasefire with a humbled Arafat in Cairo. It was here that the Black September was spawned in September 1970. At refugee camps like this one all around Amman, the forces of King Hussein humiliated the People's Army of the Palestinians and broke them. And so the Palestine resistance, instead of sharing the government of Jordan, instead of having a long border with Israel across which their guerrillas could operate, the Palestine resistance was in confusion and despair. Out of their black bitterness in 1971, a fanatic group of Fatah terrorists determined to keep alive the spark of the resistance.
בתווך, לוחמי מג"ב יורים כדורי גומי ורימוני גז מדמיע. אבל אז מול המצלמה קורה משהו אחר. בתוך המתפרעים הפלסטינים הסתובבו מסתערבים של משמר הגבול. הם נחשפים רק כאשר הם משתלטים על שניים מבין הפורעים, מצמידים אותם לקרקע ועוזקים אותם. אזוקים! לא! 82 מוכן! 82 מוכן! 82 מוכן! תחת חיפוי נלקחים שני הפלסטינים על ידי המסתערבים לחלוטין. הנה לחיצת היד. למרות הלחימה הבלתי פוסקת מאז קום המדינה בין צה"ל לצבא ירדן, החל משנות ה-60 התקיימו מגעים חשאיים בין נציגי המדינות בניסיון להגיע להסכם שלום. אך רק 30 שנה אחר כך, ב-1991, נפתחו בוועידת מדריד המגעים הרשמיים. It is better to talk than to shed blood. בשנת 1994, ראש הממשלה דאז יצחק רבין החל לקיים סדרת מפגשים חשאיים עם המלך חוסיין ואנשיו. הפגישות הסודיות נערכו באמן, בלונדון ועל יאכטה בים האדום. כמה חודשים לאחר מכן, ב-25 ביולי 1994, הזמין נשיא ארצות הברית ביל קלינטון את יצחק רבין ואת חוסיין מלך ירדן לפסגה בוושינגטון, שם סוכמו עיקרי ההסכם. הנה לחיצת היד. לאחר 4 חודשים, ב-26 באוקטובר 1994, חתמו שני הצדדים על הסכם שלום היסטורי. יצחק רבין וראש הממשלה הירדני אלי מג'אלי. הם נפגשו במעבר הגבול שבערבה וחתמו על ההסכם שסיים את הלחימה בין ישראל לירדן. התגובות במזרח התיכון היו חלוקות. בישראל רוב הציבור תמך בהסכם, מצרים ברכה ואילו סוריה התעלמה. 20 דקות לפני החתימה בערבה, ארגון החיזבאללה הגיב בשיגור פצצות מרגמה לעבר אצבע הגליל. פצצות המרגמה לא הרסו את השקט שהסתרר בגבול ישראל-ירדן. לאחר החתימה על הסכם השלום החלו להירקם יחסים דיפלומטיים מלאים בין שתי המדינות. חברות ישראליות עברו לייצר בירדן ומעברי הגבול נפתחו. ישראלים רבים החלו לבקר בירדן, רובם השתוקקו לראות את הסלע האדום.